עד שלא ראיתי את המחבלים מול העיניים שלי לא הבנתי את סדר הגודל. כאילו ראיתי אותם במטושטש, שמעתי יריות, הם עברו מעליי, מישהו עבר שהוא ירוי כולו. סיפרתי להם שאני לא יוצאת איתם הערב, יצאת למסיבה. לא ידענו איפה המסיבה הולכת להיות, כי זו מסיבת טבע ותמיד שולחים מיקום בדקה 90. אני עושה לרויטל, תגידי, זה לא בשטחים, זה לא מפחיד שלא יבואו עלינו מחבלים פתאום. הגענו למסיבה, כרגיל, נכנסנו. באיזה שעה הגעתם לשם בערך? 11. זה היה איזשהו שלב שהייתי לבד ברחבה. הכי כיף. לא הרגשתי באמת לבד. באיזשהו שלב לדעתי ממש איזה 2 דקות לפני שהטילים התחילו, או שהם כבר היו, אני לא יודעת. כאילו עצרתי כזה את עצמי מלרקוד ואמרתי, טוב, בוא נלך להביא שתייה. אני יוצאת מהרחבה לאזור הקנטה, ואז פתאום אני מסתכלת כזה בשמיים ואני רואה עירותים. והיה כזה ברמקולים, צבע אדום, תסתתרו. אחרי איזה דקה בערך שצעקו צבע אדום, ואמרתי להם בוא נשאר. אז יש אנשים שכבר אגב יצאו מהזה והם כבר כנראה לא איתנו, כי הם ממש חיכו להם במערבים שם. ופתאום אני רואה כמה שוטרים ומאבטחים רצים, אומרים לנו המסיבה הסתיימה, תפנו את הדברים שלכם ותברחו. אז לקחנו את הדברים ואמרתי לה, טוב, בואי נעלה לרכב, נעצור את הרכב למיגונית. עכשיו היה לי, לא יודעת אם אני יכולה להגיד בטלוויזיה, היה לי פיפי ממש, כאילו, לא ממש חשבתי על להסתתר, כאילו רציתי ללכת לברוח לתחנת דלק, לעשות פיפי ולחזור הביתה. כאילו נכנסתי לאוטו והתחילו מלא פקקים, מלא אנשים שרצים כאילו לרכבים. בואי, אני אדרוס מישהו. תיזהרי, יש שם רכב. זה לנסוע ואני אדרוס מישהו. די, מסכנים כולם. ואז השוטרים עשו לנו, אתם לא יכולים לפנות ימינה, רק שמאלה. כאילו, אתם רק ללכת לכיוון דרום, שאלת אותו למה, יש חדירת מחבלים. הייתי בשיירה לדעתי 3 או 4, משהו כזה. ואז הרכב הראשון פשוט עצר על המקום ופשוט דפק פרסה. עושה כזה, יורים עלינו, תברחו לצד השני. עכשיו גם לא הבנתי פה, פשוט פעלתי אוטומטית ופשוט עשיתי פרסה. באתי לחצות כאילו לכיוון המסיבה, ולא ידענו שיש שם אגב מחבלים. חשבתי שהם כזה פרוסים על הכבישים והם מנסים כזה לראות לנו. לא היה לי בראש שאני בסכנת חיים יורים עליי, אבל לא עבר לדעתי דקה. אני באה ללכת לכיוון המסיבה, התחילו יריות, ממש עלינו, ממש כאילו אתה שומע את השריקות ככה. זה היה טנדר לבן כזה, והיה שם לדעתי איזה 5 מחבלים. עד שלא ראיתי את המחבלים מול העיניים שלי לא הבנתי את סדר הגודל. כאילו ראיתי אותם במטושטש, שמעתי יריות, הם עברו מעליי. מישהו עבר שהייתי באזור של המסיבה, מישהו עבר שהוא ירוי כולו. התפקסתי תוך שנייה, גם נהגתי, גם תפעלתי את האירוע. פתאום אני רואה כזה כמה רכבים עם מלא מחבלים שהם התחילו לירות. אז פה כבר ידעתי שכאילו זה עניין של מזל אם הם פוגעים או לא. פה כבר נהייתי כן לחוצה, כי ברמה שאתה רואה אנשים כאילו רצים ונופלים. פה אחד רץ ונופל, פה אחד רץ ונופל. נכנסתי לרכב, העליתי איתי עוד איזה 6 או 7 באוטו. התחלנו לנסוע תוך כדי זה יריות. אתה רואה גם רכבים מחוררים שנוסעים. אני שומעת מלא יריות עליי, כאילו פתחתי חלון. אתה כאילו שומע את זה ממש ככה. והתחלתי כזה לנסוע בזיגזג, כי כאילו זה מה שהבנתי שעושים במקרה ויורים עליך. אלופה. התחלתי בזיגזג לנסוע, וחזרנו לאזור איפה שראינו את המחבלים הקודמים. כאילו היה לנו לאן לנסוע, הם מאחורינו, כאילו. באותו רגע שטיפלתי גם לא הסתכלתי ימינה-שמאלה. אז אתה רואה אנשים נופלים, ואז אתה מבין גם את גודל המצב, שאשכרה אנשים יורים. כאילו איך שנכנסתי לרכב, פשוט התפקסתי בלנסוע ולא לדרוס אנשים, העליתי את מי שאני יכולה, ואז פה גם קיבלתי ממש התקף חרדה. כי אני רואה אנשים רצים ונופלים, ואני באוטו כאילו, לא שזה יותר טוב, יכולים לראות בי באותו דבר גם מהאוטו. פה ממש התחלתי לבכות, וכאילו, אתה רואה פתאום מישהו קופץ לך על האוטו, פתאום אנשים כאילו מתנגשים אחד בשני. זה היה בערך ב9 ומשהו בבוקר. זאת אומרת שאת כבר 2, 3? שעתיים ברונדלים בערך, החלטנו לנסוע לאזור אופקים. ואז ראיתי מלא חיילים, ובהתחלה לא ידעתי שכולם מכירים את הסיפור. נכנסתי, מסתבר שזה היה קיבוץ תאלים. התחילו מלא אזעקות, לקחו אותנו מלא אנשים לממ"ד, למקלטים. כל הזמן ראינו אנשים שהם ירויים, פצועים, והיה שם ממש טרור, או מישהי שצורחת שחבר שלה נרצח. הגענו לשם, התחילו כל הטלפונים, לחפש את החברים, ורק בערב הצלחנו לצאת הביתה, כאילו באותו יום.